זה טוב, זה טוב. קצת למרוח זמן, זה טוב. יופי! הגנה חזקה! שעון! שעון! חץ אותו! חצי! חצי! שלנו אדום! אדום! יאללה סל וניצחון שלנו! תנסו ללכת להוציא פאול! פאול, יופי, יש! תעלה! יופי! תפסו אותו בידיים, הוא בא לעלות לסל. יופי! יש! תותח! פאול! וסל! יש! יש! יש זמן, תשור סוכים. יופי! שתי קליעות וכדור מהצד. יופי! יש! קח אותו, קח אותו. עלה. יש! יש!